הוא עכשיו בכנסת מצטרף אלינו. שלום, שלום. שלום, צהריים טובים, שבוע מבורך בועז. נקווה שנתבשר בשורות טובות. האמת, האמת שאנחנו... אני שמח לבשר לך ולכלל המאזינים, הצופים, שאני חוזר מביקור בבית החולים. ביקרתי את שני הפצועים מהפיגוע אמש, ותודה לאל, מצבם הולך ומשתפר. מכאן גם נשלח את תודתנו לצוות הרפואי המסור שמטפל בהם. כן, ראיתי גם, אם אתה כבר מזכיר את זה, ראיתי אתמול דברים שכתב בקבוצת וואטסאפ פנימית. דורון, אביו של אחד הפצועים, אמר, פשוט נס האירוע הזה, ותהיו רגועים, הכל בסדר, המשפחות עוד מרגיעות את העם, וזה מאוד חשוב לשמוע את הדברים האלה. תשמע, כאן בפתח התוכנית, אלינו תיאוריה, האם גלנט מופעל או פועל לבד, ולפני כמה זמן קצר אומר לי, בכיר מאוד בתוך הליכוד, אם גלנט לא יהיה איתנו, יהיה בחוץ. מה אתה אומר בעניין הזה? אני אומר שזו לא העת לעסוק באיומים, ומוקדם מדי להסיק מסקנות. אני משוכנע, בועז היקר, ששר הביטחון לא מופעל על ידי גורמים חיצוניים ולא זרים. זה נכון שמופעלים עליו לחצים כבירים מתוך הצבא, חבריו מהעבר. לצערי הוא נכנע לקולות האלה, כי אני יודע שהוא בעצמו מאמין בנחיצות קידום הרפורמה המשפטית שמגיעה באיחור רב של כמה עשרות שנים. הוא בעצמו התבטא בנחיצות שלה. לצערי הוא הגיע למסקנה שהוא הגיע. לצערי הגדול יותר הוא החליט להיכנע ולשחרר את ההצהרה כשראש הממשלה עדיין לא שב מהביקור המדיני. זה מאחרינו, אנחנו צריכים לראות איך אנחנו מתקדמים הלאה להצבעה שתעסוק בנושא. חבר הכנסת רביבו, זאת נאוה בוקר, ועדיין אני מבינה שאתה... שלום לך. ועדיין אני מבינה שאתה סבור שראש הממשלה לא צריך לפטר את שר הביטחון בעקבות ההצהרה שלו אתמול. טרם התקיימה הצבעה. טרם התקיים דיון בסיעה בעקבות החדשות. אני לא חושב שנכון לנהל כך משברים, בטח לא באופן נמהר. במידה ושגה שר הביטחון והביע את דעתו, אך יצביע בעד, זה אירוע שונה מאשר שגה שר הביטחון ואמר שצריכים להתקפל וגם יצביע נגד. בסופו של יום, ראש הממשלה הוא זה שאמור לקבל את ההחלטה. אני סומך עליו ועל הראייה הרחבה שלו של האירוע כדי שהוא יקבל את ההחלטה הנכונה. אני מגבה אותו מראש. חבר הכנסת אליהו רביבו, הליכוד, אני מאוד מודה לך שהיית איתנו. תודה רבה ובשורות טובות. תודה, תודה רבה לכם. כל טוב.